אנחנו ממשיכים לעקוב בדאגה אחרי רמת התחלואה במדינת ישראל. נגיף הקורונה, גם אם הוא לא משתולל מבחינת העלייה, הוא נשאר ברמה גבוהה מאוד מבחינת הנדבקים החדשים כל יום, מבחינת החולים הקשים, וכן לצערי גם מבחינת התמותה. נכון שאנחנו במקומות הראשונים בעולם כמדינה שמונעת תמותה מקורונה, אבל עדיין הנתונים קשים, וכל אדם שהולך לעולמו הוא סיפור בפני עצמו. אנחנו בודקים את כל האפשרויות שעומדות לרשותנו, אנחנו עד להוריד את רמת התחלואה. הכל על השולחן, כשהמשימה שלנו לשמור על אורח חיים כמה שיותר פתוח, וכמה שיותר לשמור על המשק, הכלכלה, שחטף כבר לפני 3-4 חודשים מכה קשה. לכן נשתדל מאוד, וזאת עמדה שלי ושל כל הבכירים במשרד הבריאות וגם של פרויקטור הקורונה, נשתדל מאוד לא להגיע לסגרים או להגבלות קשות, אבל אני לא יכול להוציא את זה מכלל אפשרות. אף פעם לא רימיתי את הציבור ולא מתכוון להתחיל. נקווה שנצליח בלי זה.